שלום לכם, ברוכים הבאים לערוץ טוב, ואנחנו מזמינים אתכם לצפות בנו או באמצעות היוטיוב או באמצעות האתר שלנו, וללחוץ על כפתור קטן ולהיות מנויים אצלנו, ואנחנו נהיה אסירי תודה לכם, ואני מודה לכם אישית על כך. והאורח שלנו היום, אליהו יוסיאן, המומחה וחוקר איראן. שלום לך אליהו. שלום וברכה. בימים אלה שכל המזרח התיכון כמו קליידוסקופ מסתובב והכל זז, ואתה שם משהו במקום אחד, תבוא בעוד שעה, זה כבר יהיה במקום אחר. האם יכול להיות שבגלל הלחץ של הסעודים, שהולכים עושים בריתות חדשות עם רוסיה ועם סין ועניינים וככה, ארצות הברית סוף סוף נופל לה האסימון ונופל לה השכל, ומחדש חוברת לסעודיה, ויש שלום בין סעודיה לבין ארצות הברית? אני משייף טיפה את השאלה ואומר... שייף כמה שאתה רוצה. זה לא בגלל הסעודים, אלא בגלל הסינים שנכנסים למזרח התיכון יותר ויותר. זה לא במקרה שפתאום סעודים מתקרבים לאיראן, הסונים, הווהאבים הסעודים, שהם אויבים מרים מול איראן או ההפך. זה לא במקרה שסעודים מכניסים את סוריה לליגה הערבית שוב פעם. למה הם הכניסו אותה? טוב, תמשיך הלאה, סליחה. אם אין לנו זמן לדבר. למה הם הכניסו אותם? כי במילה אחת, בהמשך לרעיון הקודם שלנו, סינים אומרים, אני רוצה להשקיע במזרח התיכון, ואני צריך יציבות. תנו לי יציבות, ואני שופך כסף פה, וכולנו נרוויח בגדול. מי לא רוצה יציבות? בדיוק מה שדיברנו, כל המדינות במזרח התיכון מעוניינות ליציבות. אז גם סעודיה, גם סוריה, גם איראן משתדלו כולם ביחד לייצב את האזור לדריסת רגל סינים. סעודים לא זוכרים את העוול שממשלת ביידן עשה להם בנוגע לחוסים שהוציאו אותם מרשימת טרור, ובנוגע להתערבות של ארצות הברית דמוקרטים וביידן בעניינים פנימיים של סעודיה, ובאים ואומרים למה לא לחבק את סינים. עכשיו, אם ביידן, ממשלת ארצות הברית, לא יזוזו מהר מאוד, הם צריכים להתקפל ולעזוב את מזרח התיכון. כי גם סינים בסיפור וגם רוסיה בסיפור. אבל הם עושים את זה בגאון ובששון. עוזבים את המזרח התיכון. לכן סעודיה עושה את כל מהלכיה. נכון מאוד. והם לא חשבו על זה שסינים ורוסיה ואיראנים ביחד יתחברו וישתלטו על מזרח התיכון. כי אם זה יקרה בסופו של דבר, שלוש מדינות האלה משתלטות על 45% של אנרגיה בעולם. זה דבר ראשון. זאת אומרת, לא רק ארצות הברית, איחוד האירופי גם סיפורו נגמר, תם תוקפו. זה מבחינה אנרגיה עולמית. דבר שני, באב אל-מנדב, מפרץ הפרסית, טרטוס בסוריה ולזקיה, שארבעתם מחוברים לים החופשי, נכנסים תחת שליטה של רוסיה, סין ואיראן. זאת אומרת, אפשר להגיד ש60% מכלכלת העולם, אם לא יותר, עוברת לסין, רוסיה ואיראן. או ארצות הברית חייבת להישאר, או אם היא לא תישאר, פג תוקפו של המעצמה העולמית. ואתה חושב שזה כבר קורה, אם כן? אם ממשלת ביידן תירדם בשמירה, יקרה. כי סינים... לא, אני שואל האם תהליך של רוורס, האם יש פה רוורסביליות מצד האמריקאים התחילה כבר? כן, בתנאי אחד שיהיה הסכם שלום במידה רבה בין ישראל לסעודיה. ולמה? רגע. כלומר, השלום הסעודי-אמריקאי, וצריך להגיד שיש מתח אדיר ביניהם, מאז פרשת חשוג'י. אמרתי את השם נכון, אני מקווה, זה שנרצח. כן. זה שנרצח, איפה נרצח? באיסטנבול הוא נרצח, נכון? נכון. בידי הסעודים. מאז המתח נוראי. אתה רוצה להגיד לי שלתוך כל הצ'ונט הזה, לתוך כל הקרוסלה, הסלט הזה, גם אנחנו בפנים? וזאת הסיבה שהחתן של טראמפ, שהוא יהודי, בימינו כמה פעמים טס לסעודיה כדי לתפור... לא, הוא טס לסעודיה בגלל שהוא עושה עסקים עם סעודיה. אז אני מזכיר שהוא היה השחקן הדומיננטי ביותר בהסכמי שלום בין מפרצים. הסכמי אברהם. נכון. והסיפור הוא היום גם שנמצא בסוכנויות ידיעות בארצות הברית, והוא הבולט בימינו, ההסכם העתידי בין סעודיה לישראל.
וסעודים הציבו כמה תנאים מול ארצות הברית, שבתמורת תנאים האלה מוכנים לחתום על הסכם שלום. 3 תנאים האלה נוגעים לשולחן של אמריקאים. תנאי הראשון, אל תתערבו לנו בעניינים הפנימיים. אל תביאו לנו סרגל של עולם החילוני ליברל המערבי שלכם, ותמדדו אותנו על זכויות נשים, ואת מי הרגנו ואת מי לא הרגנו. תנו לנו לנהל את המגרש הביתי. זה חלק הראשון. חלק השני, בנוגע לחתימת אמל"ח רכישת אמצעי לחימה חדשניים יותר מול ממשלת ארצות הברית. חלק השלישי שלו, לזכות באנרגיה אטומית לצורכי שלום. חשמל וכולי. לטובת סעודיה. האמריקאים ככל הנראה לא יסכימו לתנאי השלישי, מכיוון שאחר כך טורקיה העות'מאני, שדיברנו על זה פעמים הקודמות, גם ידרשו, ומצרים, המנהיג הצבאי של העולם הערבי, גם ידרוש, ובכלל איראנים באים ואומרים, אז למה היינו תחת סנקציות 40 שנה, וסינים ורוסיה באים ואומרים... לא, אבל יש איזה הבדל, יש בלנות להם. אתם עושים גרעין לתועלת הגרעין, שהוא גם יכול להיות מתורגם לשפה צבאית, ואילו סעודיה ואחרים אומרים, אנחנו רוצים אנרגיית שלום. זה לא אותו קורס, זה אומנם אותו גרעין, אבל זה לא אותו הדבר. אז אם בהעשרת אורניום משייפים אותו ומעלים את הרמה, הכל מגיע לאותו קצה. הסיפור הוא, אי אפשר להגיד כן, כי אתה לא יודע מתי יגיעו לקצה. חוץ מאופציה שלישית, שהאמריקאים, אני מתאר לעצמי, לא יסכימו לזה, סעודים מוכנים לחתום על הסכם שלום עם ישראל. ומה הסיפור? שברגע שהם חותמים על הסכם שלום, את כל המפרציות שאמרתי, מפרץ הפורסי, באב אל-מנזב, לסקיה וטרטוס, האמריקאים ואיחוד האירופי לא תלויים בו. למה? כי בימינו יש מסלול רכבת מריאז אל תוך ירדן, מגיע לישראל עד חיפה ויוצא לאירופה. חוץ מתחנה אחת שבימינו עדיין לא נגמר, וזה תחנת בית שען במדינת ישראל, זה אומר אם חותמים על... רגע, אני לא ידעתי את מה שאתה אומר עכשיו. אני ידעתי שהמימון של הרכבת לבית שאן בכלל היה בכסף אמריקאי, תקן אותי אם אני טועה, ושזה נועד להיות הגשר ירדן, בית שאן, חיפה, ואמרו לי גם שבחיפה יש אזור שלם שהוא רק של הירדנים, בגלל האמריקאים. נכון. כל זה נכון? הכל. ונשאר ריאז לירדן, כדי לוותר על 3 מפרציות. וכל 45% האנרגיה באים ועושים סיבוב על רוסיה, סין וכל המפרציות האלה. זאת אומרת, שוב פעם אני, הישראלי, ג'וקר. תן לי הסכם שלום, ואני משרת את האינטרסים של איחוד האירופי בארצות הברית. כמה מעניין, כמה מרתק. כמובן, אם אנחנו אינשאללה נחתום על הסכם שלום מול סעודיה, והמסלול הזה ייגמר בשלום, אנחנו נהיה בין 3 מדינות הראשונות בעולם מבחינת עושר בעין. אני מציע את המאמר, אם אני לא טועה, בגלובס, שהתפרסם לא מזמן. מאמר שלך? לא, של אחד הכלכלנים, כן. שמסביר בפרטי פרטים על בסיס נתונים, אם אנחנו נחתום על הסכם שלום מול סעודיה, והמסלול הרכבת הזה מריאז לירדן, לחיפה, יתחיל לעבוד, איך ממקום חמישית מבחינה חוזק כלכלי בעולם, אנחנו קופצים למקום שלישית. שאלונת אחרונה, כי כבר אמרו לי, אלעזר, הזמן שלכם תם. תגיד לי, זה לא רע למצרים כל הסיפור של הגשר הארצי ימי הזה החדש שנרקם והולך? רגע, הגשר הזה כבר עובד, כלומר, המסלול ירדן, בית שאן, חיפה כבר עובד, נכון? יחסית, כן. מה זאת אומרת יחסית מעט? לא הרבה? כי הירדנים צריכים ביטחון, שהפלסטינים מתנגדי ירדן או איראנים חמושים שם לא יעשו חבלות. וואלה. זה דבר ראשון, כי הם רוצים יציבות. אז כבדהו וחשדהו. זה דבר ראשון, והחלק הבית שאן, כמה שזכור לי, עדיין לא עובד. לא עובד. טוב, ידידי היקר, האם זה, וזו שאלה אחרונה ותשובה קצרה בבקשה, האם כל המהלך הזה שנבנה והולך ונרקם והולך, הוא לא ידפוק את המצרים, תעלת סואץ וכולי, זה מעקב שלהם? למה אתה מחייך? שאלה מצוינת, כי לפני שרצינו להיכנס לתהליך הזה, סעודים
רכשו את שני איים ממצרים בשם טירן וספירן. מה זה שני איים האלה? קיבלו, הם רכשו. לא, רכשו. רכשו ממש. כי מצרים, והם החזירו אותם לא מזמן, לא? מצרים החזירו במרכאות את שני האיים האלה לסעודים. סעודים שילמו, וישראלים היו המתווכים, המרכזיים, מאחורי הקלעים, בשביל לסגור את העסקה. ולמה עשו את זה? ישראלים הלכו למצרים ואמרו גם ככה, אין לכם כסף לעשות ממנו משהו. אמרו נכון. הלכו לסעודים, אמרו, יש לכם שפע של כסף, בואו תרכשו אותו. אנחנו סוגרים את הטיל ביניכם לבין מצרים, ועשו. אממה, בתיווך ישראלי הוסיפו סעיף, שסעודיה תשקיע על שני איים האלה, ומסעודיה יסללו גשר, יבנו גשר על טירן, ספירן ושרם א-שייח של מצרים לתעלת סואץ. וככה מפעילים עוד ציר, שזה משרת את האינטרס גם סעודי מול איראנים, וגם מצרים שמכניס כסף. ושוב פעם כולם מרוצים. אליהו יוסיאן, כמו תמיד, מרתק ביותר, והייתי אומר, קצת יותר אופטימי להסתכל בעולם, עוד בעולם הזה של ידינו, באמצעותך, דרך העיניים שלך. שמח לשמוע. תודה רבה לך. בשמחה רבה. גבירותיי ורבותיי, תודה רבה לכם שהייתם איתנו. אני מקווה שגם אתם נהניתם מהמבט המיוחד של אליהו יוסיאן במרחבי המזרח התיכון הקרוב לנו, מרחב של המזרח התיכון שלא תמיד כל כך סימפטי לנו מול העיניים שלנו. זהו להיום. סליחה. תודה שהייתם איתנו, שלום, ביי ביי ולהתראות.